יש לנו מורה מעפולה, והיא לא ערבית, ואנחנו שמחים. יש לנו מורה מדברת בעברית, כי אנחנו רוצים מורה לשבר השפה הזאת. אני רוצה מישהו שלא דיבר, כן. כשראיתי את המודעה אז הבנתי שזה משהו עם ערך מוסף, זה משהו אחר שלא התעסקתי בו עד היום, וזה חינוך. זה חינוך אין ספק, וזה חינוך מזווית אחרת. בסופו של דבר החלטתי שאני הולכת על זה. יכולה להגיד שמה ששכנע אותי זה ששאלתי את הרב שלנו, שלחתי לו הודעה שיש לי רעיון עבודה היום מאוד חשוב, שפותח צוהר למשהו אחר שלא עשיתי עד היום. והוא כתב לי, תתחילי והשם עוזר. אנחנו ביוזמות אברהם מקדמים הוראת שפה בידי דובר השפה כשפת אם. מורים ערבים שמלמדים ערבית בבתי ספר יהודיים, ומורים יהודים שמלמדים עברית בבתי ספר ערביים. ככה זה צריך להיות, זה הדבר הכי טבעי והכי נכון. הילדים שאלו המון שאלות בנושא דת, בגלל שאני יהודייה ויהודייה דתייה, אז מיד הנושא של הדת עלה. האם אני מתפללת, באיזה אלוהים אני מאמינה? האם אני יכולה להגיד אללה הוא אכבר או לא? אם שאנחנו מתפללים, אנחנו גם אומרים ככה. איך היהודים מתפללים? איך נראה בית כנסת? מה זה הרצועות השחורות האלה שמגלגלים על היד? תפילין. נכון, עלי גפן, ווואלה עלי גפן. למה ירושלים חשובה לכם כמו שהיא חשובה לנו? למה החרדים שונאים ערבים יותר משאר היהודים? אין סוף, אין סוף שאלות. בפעם הראשונה שהיא באה אלינו, הרגשנו טוב, שהיא נותנת לנו יחס טוב, והיא מתרגמת המילים לילדים החלשים. הרבה אנשים שואלים אותי, מה, אז את מסתובבת בלי ליווי, יש לך נשק? מה עשית בצבא? את בטוחה שאת יכולה להסתדר שם? כן, אני יכולה להסתדר פה, אני לא צריכה ליווי צבאי, אפשר להסתובב פה. הלכת עם אמא לקניון בעפולה. הייתם בקניון בעפולה, זה בטח לא היה בשבת, רק בשישי, כי בשבת הקניון בעפולה סגור. ברמדאן העליתי בפייסבוק תמונה כזאת מקושטת בערבית, רמדאן כרים, וכתבתי חג רמדאן שמח לכל חבריי מהמגזר הערבי. קיבלתי ריקושטים מאנשים שלא הייתי מאמינה. מכל יפי הנפש. כתבו לי, תורידי את הכיסוי ראש מהראש, דתייה מזויפת, איזה דתייה, אם זה כל כך טוב לך, אז לכי תגורי שם. את כבר מלמדת באום אל פחם, את יכולה לעשות רילוקיישן. היה לי חשש גדול יותר מהמבוגרים, הצוותים, אולי ההורים. חשבתי שאולי הורים יתקוממו, יגידו מה פתאום. אתם מביאים לפה מורה יהודיה ועוד יהודיה דתייה. בבית ספר אחר שאני לא אציין את שמו, הייתה כיתה ו', שככה לא קיבלה את זה. לא קיבלה את זה שאני נמצאת שם. וראיתי ככה שזה יושב על מקום מאוד מאוד חזק. ואז גיליתי שהיה איזשהו פיגוע בירושלים. פיגוע דקירה, שהמחבל הוא מהשכונה שם, והייתה שם, כן, מהשכונה של אותו בית ספר, והוקמה שם סככת אבלים, וכוחות הביטחון באו לפנות את הסככה הזאת, והיה שם עימות, והילדים האלה היו חשופים לעימות הזה. אני ראיתי את זה כהזדמנות לשבור סטיגמה, כהזדמנות לנהל שיח פורה על סיטואציה לא פשוטה. אם יש מורות יהודיות ששומעות, שרואות, שחושבות שזה מתאים להן, הן מוזמנות בשמחה. אני חושבת שהקבלת ערך פה היא דו-כיוונית, זוכים להכיר תרבות ופולקלור ועולם שהוא כל כך קרוב אלינו מצד אחד בפיזי וכל כך רחוק מאיתנו מנטלית, שהקירוב הזה נוצר ברגע. זה כחוט השערה, בהחלט רוצה להישאר פה. היו לי הצעות במקומות אחרים, וסירבתי בנחמדות. ההפך מהמילה ארוך.